דף ס"ז עמוד א', אנחנו מתחילים בשורה האחרונה בדף ס"ו עמוד ב'. אומרת הגמרא, אמר רב הונא, להשתה תלתה, היום הדף הזה אנחנו נלמד כל מיני רפואות, כל מיני סגולות, חלקם רפואות, חלקם לחשים, חלקם כישופים, כל מיני דברים שהיו בזמנם, כפי שהדגשתי אתמול, כל הדברים האלה לא נוגעים לזמננו, אבל גם בזמנם אנחנו נראה בגמרא שיש מחלוקת מה מותר לעשות מה אסור, אבל אנחנו נלמד את כל מה ש... את כל מה שהביאו לנו רבותינו, על כל פנים כדי להבין איזה דברים היו נוהגים בזמנם ואיך. אז אומרת הגמרא, לשתה תילתה, אדם שיש לו חום שמגיע לו פעם בשלושה ימים, זה היה סוג של מחלה שפעם בשלושה ימים היה חוזר לו חום גבוה, ליתי שבעה סילבה משבעה דיקלה, שיקח שבע ענפים קטנים משבע עצי דקל, ושבעה ציווה משבעה קשורי, כלומר שבעה קסמים משבע קורות, ושבעה שיחה, שבע יתדות מעץ, משבעה גשרים, ושבעה כתימה משבעה תנורים, כלומר שבע חופנים של אפר משבעה תנורים, ושבעה אפרה משבעה סימרה, כלומר הוא לוקח שבע חופנים של... שבע חופנים של אפר משבעה בתים, מפתנים של בית שמביאים את זה מלמטה, ושבעה כופרה משבעה ארבע, שבע חתיכות של זפת משבע הספינות, ושבעה בונה כמונה, שבע גרגירים של כמון, ושבעה בינה מדקנה דקלבה סבא, שבע שערות מזקן של כלב זקן, ולצעירין הוא בחללה דבי צברה בנירה ברקה. הוא לוקח את את הבד הזה, בגד הזה, שאמרנו שעושים אותו מאריגה של שערות, שם את הכל בתוכו וקושר את זה בצוואר של אותו בן אדם שהוא חולה, וזה סגולה להתרפא מאותה שחפת. אמר רבי יוחנן, רבי דוד, אני משתיק את כל פעם, כי יש, זה עושה אצלך רעש. כשאתה רוצה לשאול, תפתח את זה. אומרת הגמרא עלה, אמר רבי יוחנן, לשתה צמירתה, אדם שיש לו חום, שזה מלווה בצמרמורות, זה כמו אנגינה, שפעת שיש לנו היום, לשקל סכינה דקולה פרזלה, שיקח סכין שכולו ממתכת, ולאיזה לאחד איקה ורדינה, ילך למקום שגדלים שם שיחים של סנה, הסנה זה צמח שאנחנו מכירים אותו, וליקטר בנירה ברקה, ושיקשור בתוכו, את אותו אריג שעשוי משערות. יום הקמה לך רוקדק פיוטה. ביום הראשון יחתוך בו איזשהו חתך קטן. ולמה? וירא מלאך השם אליו. יגיד את הפסוק הראשון שבהתגלות של מלאך השם למשה רבנו בסנה. למחר, למחרת לך רוקדק פיוטה, שיחתוך בו עוד קצת. ולמה? ויאמר משה אסור ענה ויראה. ביום השלישי, למחר לך רוקדק פיוטה, שיחתוך בו עוד מעט. ולמה וירא השם כי שר לראות. למה שר לראות? מלשון שר, הוא שר, שתסור ממנו המחלה. זה הסגול. אמר לרבה חברי דרבה לרבה, שיבלמה ויאמר אל תקרב הלום. למה אתה אומר שר לראות? שגיד, הפסוק הבא שאומר לו אל תקרב הלום, שהמחלה לא תתקרב אליי בכלל. אלא ליומה כמה למה וירא מלאך השם אליו בלבת אש. ויאמר משה, זה עדיין ביום הראשון, ולמחר, ביום השני למה וירא השם כי שר לראות, ולמחר בשלישי, ויאמר אל תקרב הלום, כדי שלא תקרב אליו המחלה בכלל. וכי פסק לתתה ולפסקה, כשיפסיק ממנו החולי הזה, הישתה צמירתה, שיבוא, יחתוך אותו, את הסנה סמוך לאדמה. ולמה אחי, הסנה, יגיד לסנה ככה, לאו משום דגביית מכל אילני אשרי הקדוש ברוך הוא שכינתה הלך, לא בגלל שאתה גבוה מכולם, אלא משום דמייחד, בגלל שאתה נמוך מכל אילני אשרי קודשה ברוך הוא שכינתה הלך, לכן הקדוש ברוך הוא ישרת שכינתו עליך. וכי יחיד חמיתה אשתה לחנניה מישאל ועזריה ועריקת מן קודמוי, כמו שראית את האש ששמו בה את חנניה מישאל ועזריה והברחת אותם משם, כן תחמינה אשתה לפלוני בר פלונית, כך תראה את האש, ראינו את החום הזה, של, יגיד את השם של אותו חולה, פלוני בר, ותערוק מן קודמו היא, ושיעזוב אותו החום הזה. זה לגבי אש, חום גבוה.
לסמטה, סמטה זה שכין, למאחי, היא אומרת את הלחש הזה, בז בזיה, מס מסיה, כס כסי, אשר לאה ואמר לאה, אילן מלאכי דהשתלחו מהרעד הסדום. כך הוא יאמר. ולעשאה שכינה כאיבים, אם יש לו, אם הוא רוצה לרפות שכין, שכין שיש בו כאב ככה, זאת אומרת, מאוד, מאוד הרבה מוגלה, אז שיאמר ככה, בזך בזיך בזבזך מסמסיך, כמון כמיך עיניך ביך, עיניך ביך, אטריך בך זרעך כקלות וכפרדה, דלא פרה ולא רבה, כך לא תפרה ולא תרבה בגופה דפלוני בר פלוני. נגיד, כמו שהפרד הוא לא פרה ולא רבה, זאת אומרת, הוא לא יכול ללדת, כך גם השכין הזה יעצר ולא יתפשט, לא תתפשט המחלה בגופו של פלוני בן פלוני. כל זה, כפי שאמרתי קודם, כל מיני לחשים, אין לנו מושג מה זה אומר, איך זה עובד, מה זה עושה, לא יודע. פעם צריך לנסות, לא יודע אם אפשר להתחקות אחרי הדברים האלה, אבל על כל פנים, לנסות להבין מאיפה הגיעו כל הלחשים האלה. אלה היו כל מיני סוגים של לחשים שהם ידעו שיש להם איזושהי השפעה. לכיפה... זה רק להגיד את זה? להגיד נוסח זה? אלה להגיד. הקודם היה לבוא ולתלות את השערות. אבל אלה רק להגיד. לכיפה, למהחי. אם יש לו חולי של הבעבועות, זה פירוש הראשון, ורשי בפירוש השני מביא בשם רבי יצחק, או בשם רבותיו, שזה מישהו שיש לו פחדים, ישדים. הוא מקבל כמו מחלת נפילה כזאת, שהוא פתאום נופל וכולו רועד מאיזה משהו. למאחי, שיאמר כך, חרב שלופה וקלע נטושה, לא שמה, לא שמה יוחב חולין מכאובים. כלומר, הוא אומר, לא יהיה השם שלו חולין מכאובים. לשידה, אדם שיש לו פחד משדים, למאחי, הוות דפקיק דפקק הוות. ליטה תבור ומשומת ברטית ברטמה ברטינה כשמגז מריגז והסתמאה. אומר, זה סוג של לחש כזה שבו הוא מקלל איזה שד שנקרא טינה ברטינה, לא יודע מי זה השד הזה, שכנראה הוא היה המשפיע, מכניס פחד לאנשים שנכנסו להם שדים. לשידה דבית הכיסא, בזמנם היה להם מציאות של שד, שנקרא שד של בית הכיסא, הולכים לשירותים, נכנס להם פחד משדים, למאחי, שאומר כך, הקרקפה דרה וארוסה דגורייתה, השכחתון לשידאי בר שיריקה, פנדה במשרה דקרתי, חבטה בלועה דחמרה חתרתה. זה איזשהו לחש, שהוא אומר, אני מכה אותו בלחי החמור, עוד פעם, לא יודע איך זה עובד, אבל... זה סוג של לחש שאומרים כנגד אותם שדים כדי להוציא מהם את הפחדים. ובני מלאכים בזגין, אמרנו שבני מלאכים יכולים לצאת בזגין וכל אדם, אלא שדיברו חכמים בהווה. אומרת הגמרא, מן תנא, מי זה התנא שכל אדם? אמר רבי הושעיה, הנה סימן שאנחנו נמצאים בל"ג בעומר, רבי שמעון היא דאמר, כל ישראל בני מלאכים, כל שנה בל"ג בעומר, יש סייעתא דשמיא, שיהיה לנו משהו בגמרא מרבי שמעון בר יוחאי. הנה. ומה היום רבי שמעון בר יוחאי אומר לנו? כל ישראל בני מלאכים הם. כל ישראל הם בנים של מלאכים. זה מחייב אותנו להבין שאנחנו בניו של מלך מלכי המלאכים. צריכים לדרוש מאיתנו הרבה. רבה אמר, באריג בקסותו ודברי הכל. מדובר בזגים שהם ארוגים בקסותו של אותו אדם, ואז מה, אין חשש שהוא יבוא להוציא את זה ממנו ברשות הרבים ולטלטל אותו, מה שאנחנו חוששים בכל דיני ההוצאה. ממשיכה המשנה ואומרת, עכשיו גם פה דיברנו מקודם על כל מיני סגולות של לחשים, עכשיו אנחנו נדבר על כל מיני סגולות של דברים שהיו מועילים עוד פעם בצורה סגולית לכל מיני מחלות. יוצאים בביצת החרגול, מותר לצאת עם ביצה של חרגול, ובשן שועל, ועם שן של שועל, ובמסמר מן הצלוב, מסמר שהיה קשור בצלב, היה תקוע בצלב, שהוציאו להורג מישהו, משום רפואה, מכיוון שהיו מאמינים שזה מועיל לרפואה. דברי רבי מאיר, חכמים אוסרים אף בחול, משום דרכי האמור, חכמים אומרים, לא רק בשבת אסור לצאת עם זה, גם ביום חול אסור, למה? מכיוון שזה דרכי האמורים. אומרת הגמרא, יוצאים בביצת החרגול,
דעבדה לשיחלה, היו עושים את זה למי שיש לו כאב אוזניים חזק, היו נותנים לו את זה. ובשן של שועל, דעבדה לשינתה, עושים את זה כדי שאדם רוצה לישון. יש אדם שלא מצליח לישון, יש אדם שלא מצליח להתעורר. דחיה... זה דרכי אמורים, זה כאילו זה עבודה זרה. כן, כמו עבודה זרה. זה דברים שאסור לנו לעשות. אבל אמורים שאפילו ככה צריכים לעשות. מי אומר? חכמים אוסרים. חכמים אוסרים. חכמים אומרים זה דרכי האמורי ואסור. רבי מאיר אומר זה לא דרכי האמורי. זה שהם עושים את זה הם גם עושים, אבל זה לא דרכי האמורי. זה רק בשביל רפואה. אומרת הגמרא, אם בן אדם יושן יותר מדי, צריך לקחת שועל, שן של שועל חי, תפוס שועל חי לעקור לו שן. ואם בן אדם לא מצליח להירדם, לקחת שן של שועל מת. זה גם אומר, דחיה למען דנאים, דמיתה למען דלא נעים. מי שלא יצליח לישון, לוקחים לו שועל, שן של שועל מת. אומרת הגמרא, ומסמר מן הצלוב, דעבדה לזירפה. מה זה זירפה? אדם שיש לו איזשהו מכה, חטף מברזל, מכה גדולה והתנפחה לו הרגל, לוקחים מסמר כזה, שמים עליו וזה מעביר לו את זה. משום רפואה דברי רבי מאיר. אומרת הגמרא, רבי ורבה, דאמרי תרווי, ושניהם אמרו כך, כל דבר שיש בו משום רפואה, אין בו משום דרכי אמור. אם אנחנו יודעים שזה משמש לרפואה, אין בזה חשש של דרכי אמור. אם זה לא רפואה, אין בו משום רפואה, יש בו משום דרכי אמור. שואלת הגמרא, איך? והתניא, למדנו, אילן שמשאיר פירותיו, אם יש לו אילן שכל הפירות נושרים לו קודם הזמן, לא מצליחים להחזיק עליו ולגדל את הפירות, סוקרו בסקרה, צובע אותו בצבע אדום, וטוענו באבנים, ותולע עליו אבנים. עכשיו, זה לא מחלה, זה לא עץ, זה לא בן אדם, זה עץ. אלא מה רוצה שייתן לו פירות, שירוויח כסף? אז הוא בשלמה טוענו באבנים, הוא מעמיס עליו אבנים, כי איך ידליק חוש חלה? זה בשביל שהכוח של האילן יחלש. מה, אם האילן משאיר פירות, אז צריך להחליש לו את הכוח, צריך לחזק אותו, לא? אז זה תדעו כלל, שכל עץ, ככל שאתה יותר מקשה עליו, וכאילו מאיים עליו בשמד, הוא מתחיל לתת כוחות הרבה יותר. אם אדם יש לו עץ, אמר לי פעם, נכנסתי לאיזה מישהו, בבית היה לו עץ של קלמנטינות בכניסה, היה עמוס, פירות, כמות, לא יודע, עשרות קילוגרמים, של קלמנטינו על העץ. אמרתי לו, איך העץ הזה נותן? הוא אומר לי, כל חורף, אני חותך אותו, מגזם אותו, מתאכזר עליו, כאילו אני הולך להרוג אותו. והוא נותן פירות כמו ממטרה. זה הטבע של העצים. ככל שגוזמים אותם, אנחנו רואים את זה, הנה בעזרת השם, אנחנו ממחר מתחילים ללמוד פרק כלל גדול, של המתת אבות מלאכות. אחת המלאכות של שבת, זה זומר. מה זה זומר? הוא חותך עצים. ואיזה מלאכה זה? זה לא תולש, זה זורע. למה? כי כשאתה זומר את העץ, הוא מתחיל להוציא עוד יותר. ככה הקדוש ברוך הוא ברא בטבע של האילנות. אז אומר, בשלמה טוענו באבנים, כי איך ידליק חוש חלה, זה אני מבין, אלא סוקרו בסקרה, מהי רפואה כאביד? מה זה רפואה? זה אין בזה שום רפואה. ואם כן, מה זה? זה דרכי האמורי. אומרת הגמרא, לא, זה לא דרכי האמורי. אתה יודע למה הוא עושה את זה? כי איך ידלחז יאין ש... וליבאו עלי רחם, כדי שיהיו אנשים את העץ הזה, וכידו, בעזרת השם שהתחיל להוציא פירות, פדלים עליו. כדתניה, כמו שלמדנו לגבי מצורע, ותמי תמי יקרא, צריך להודיע צערו לרבים, ורבים יבקשו עליו רחמים. אומרת הגמרא מרבה, אמר אבינה, כמן תלינן קובסה בדיקלה, כמו מי, לשיטת מי אנחנו תולים אשכול של תמרים על דקל, דקל גם כן שלא מוציא פירות הרבה, אז היו נוהגים לתלות עליו אשכול של תמרים. כמען, לפי מי זה? כי היי תנא. כמו תנא הזה, שום מה שכדי שיבקשו עליו רחמים, ואין בזה בעיה של דרכי האמורים. אומרת הגמרא, תני תנא בפרק אמוראה. היה תנא אחד, שהוא שנה להם פרק, בכל ההלכות שקשורות לדרכי האמורים. והוא אמר, הוא היה שונה את זה לפני רבי חייא ברבי. אמר לו, כול הוא יתבעו משום דרכי האמורי. כל מה שדיברת יש בזה איסור של דרכי האמורי. לבר מהן, חוץ משני דברים. מה זה? מי שיש לו עצם בגרונו, מי שנתקע לו עצם בגרון, אכל עוף ונתקע לו איזה עצם בגרון, מביא מאותו המין, לוקח מאותו עוף עוד עצם,
מניח על קודקודו, שם את זה על הראש, ולמה אחי, חד חד, נחית בלען, בלען נחית, חד חד, יאמר את זה ככה, והעצם יעבור. אין בו משום דרכי אמורים. להדרה, אם נעמד לו עצם של דג, למה אחי, ננעצתה כמחת, ננעלתה כתריס, שיעה שיעה, מה זה שיעה שיעה? או יש גרסת הערוך פה, שח שח, תעבור תעבור. וזה מעביר את העצם. פעם אחת, זכר צדיק לברכה, הרב משש, בשבת היה אצלו הבן שלו, ונעמד לו עצם של דג בגרון שלו, ומסכן, כמעט נחנק מזה, כמעט מת, ממש נורא מהיום. מוצאי שבת, אני באתי לרב משש, כל מוצאי שבת היה לנו קביעות, היינו לומדים יחד, הייתי הולך אליו הביתה, יושבים ללמוד. אמר לי, איזה נס היה לנו בשבת. אמרתי לו, מה קרה? סיפר לי, בן שלו, יואל, עמד לו עצם בגרון, וכך וכך קרה. אמרתי לו, למה הרב, לא שם לו עצם על הראש, ואמר את הסגולה של מסכת שבת. הוא אומר, זכרתי, ומהלחץ, לא זכרתי באיזה דף זה. אתה זוכר איזה דף? אמרתי לו, כן, דף סמך זין, פתחתי במסכת שבת, תראה, תראה את הגמרא פה. אז הוא לקח פתק, רשם את זה על הפתק, שם את זה נשמת, אני נצטרך שיהיה. אמרתי לו, זה סגולה, הוא אומר לי, מותר, אם הייתי יודע שאתה זוכר איפה זה, הייתי מתקשר אליך בשבת כדי שתגיד לי איפה זה נמצא. שמעתם? פיקוח נפש, הייתי מתקשר אליך בשבת. למה? כיוון שהסגולה הזאת היא בדוקה ומנוסה. עושים אותה, זה עובד 100%. האומר, נמשיך בדף סמך זין עמוד ב', האומר, גד גדי וסנוק לא, אשחי ובושחי, זה גם כן איזשהו לחש שאדם אומר אותו כדי שיהיה לו מזל. גד גדי, כלומר, שיהיה לי מזל. גד זה מזל בארמית. וסנוק לא, כלומר, אל תהיה עייף, אל תתעייף. את המזל שלי תפקד טוב. יש בו משום דרכי האמורי, זה אסור. רבי יהודה אומר, גד אינו אלא לשון עבודה זרה. המילה גד זה לשון עבודה זרה, שנאמר, עורכים לגד שולחן. הוא בשמו והיא בשמשכלה שהוא מחליפים את השמות, הבעל ואשתו בלילה, הוא קוראים לו אהרון, והיא קוראים לה אלישבע, בלילה הוא קורא לה אהרון והיא קוראת לו אלישבע. ככה היו עושים כדי להישמר מכל מיני מזיקים, יש בו משום דרכי האמורי, אסור. דונו דני, כלומר, הוא מבקש על החביות של היין שלו שיהיו חזקות, שלא יתקלקלו, יש בו משום דרכי האמורי. רבי יהודה אומר, אין דן, אלא לשון עבודה זרה, מעין שגם גד וגם דן, זה לשון עבודה זרה לדעת רבי יהודה. שנאמר הנשבעים באשמת שומרון, ואמרו, חי אלוהיך דן. האומר לעורב, צירח, בא איזה עורב, רואה איזה עורב, אומר, נו, תגיד כבר, כיוון שקבלה בידינו שהעורבים, הם תמיד באים ומבשרים בשורות רעות. אז הוא אומר לו, תצרח, זאת אומרת, תגיד איזה משהו. ולעורבתה שריקי, זה סגולות, כדי שאם העורב בא להגיד איזה בשורה רעה, הנה הוא מבטל אותו על ידי זה. ואחרי זירי לי זנבך לטובה, יש בו משום דרכי האמורים. כל דבר שאנחנו אומרים שיש בו משום דרכי האמורי, פירושו של דבר שאסור להשתמש בו, אסור לומר אותו. האומר שחטו תרנגול זה שקרה ערבית, יש לו איזה תרנגול, במקום שיקרקר בבוקר, מקרקר בערב, השעון הביולוגי שלא השתבש לו. או תרנגולת שקרה גברית, גם זה יש בו משום דרכי האמורי. לא מדובר שיש לו באמת תרנגול שקרה ערבית, אלא זה המין לחש כזה, שכשהוא רוצה לצאת מאיזה מזל נחס, אז הוא אומר, בוא נשחט את התרנגולת שקרה ערבית, כלומר, מזל שיתהפך לרעה, נוציא אותו. אסור לעשות את זה. אשתה ואותיר, אשתה ואותיר, יש בו משום דרכי האמורי, כל זה אסור. המבקרת בצים בכותל, ובפני האפרוחים, יש בו משום דרכי האמורי. מי שהייתה מגדלת אפרוחים, כדי שלא ימותו לה, היו מנהג כשלוקחים ביצים, שוברים אותם בפני האפרוחים האלה, וכך הם לא היו מתים, יש בו משום דרכי האמורי, זה אסור. והמגיס בפני האפרוחים, מגיס זאת אומרת לוקח משהו מערבב אותו לפניהם, יש בו משום דרכי האמורי. המרקדת והמונה 71 אפרוחים בשביל שלא ימותו, גם כן, הייתה לוקחת נפה, ומרקדת שם הקמח, ומונה 71, 1, 2, 3, 4, אסור, יש בו משום דרכי אמורי. המרקדת לקוטח, אישה מכינה קוטח, קוטח זה היה כמו פנקייק כזה, אבל שהיו עושים אותו מקמח ומחלב,
ומציר של דגים, והוא שמים את זה בשמש, לא מבשלים אותו על האש, אלא בחום השמש, ואוכלים אותו. אז כדי שיצא מוצלח, היו כשעושים את זה, הייתה אישה רוקדת לפניו, והמשתקת לעדשים, שמכינה עדשים, כל מי שמדבר, לא לדבר, עכשיו עושים פה עדשים, כל מיני סגולות של אנשים, לא יודע מה היה להם אז. והמצווחת לגריסים, כשמכינה גריסים, צובחת, צועקת. יש בו מישהו דרכי האמורי. המשתנת בפני כדרתה בשביל שתתבשל במהרה, היה להם איזה סגולה, אישה מכינה אוכל, צריכה שיגמר מהר, יש לה בעל מרוקאי, פחדת שיחזור הביתה, עצבני לא מוכן האוכל, הייתה משתינה מול הכדרה, וזה המתבשל מהר. יש בו מישהו דרכי האמורי. אבל נותנים כסם של תות ושברי זכוכית בכדרה, בשביל שתתבשל מהרה. לשים כסם של תות, או לשים איזו חתיכה של זכוכית מותר, וחכמים אוסרים בשברי זכוכית מהסכנה, אם לא יצא כל החדק, חלק, יישאר בפנים איזו חתיכה, חס וחלילה מי שיוכל את זה, יסתכן, כן, אסור לעשות את זה. תראו מה היו עושים פעם בשביל שיתבשל, מה יש לך להתבשל? מה, תחכה חצי שעה, תחכה שעה, לא יודע. אם היה להם בעלים קפדנים או סיבות אחרות, לא יודע. תנו רבנן, נותנים בול של מלח לתוך הנר בשביל שתאיר ותדליק. זה, אין בזה בעיה של, של דרכי האמורים. זה דבר שאנחנו מכירים אותו, כשאתה מדליק נרות בשעבה, אם אתה רוצה שהנר ידלוק יפה ולא יישפך יותר מדי, קחים קצת מלח ומפזרים מעל הנר למעלה. ואז הנר דולק יפה, בנר של שעבה. אני זוכר אישה אחת שהייתה גרה בשכנותנו, שהייתה שמה ככה מלח על הנרות. וזה המקור שזה מפה, וזה לא דרכי האמורי, כי זה טכנית, זה משהו שמשפיע על צורת הדליקה של הנר. ונותנים טיט וחרסית תחת הנר, בשביל שתמתין ותדליק. כלומר, הוא שמים איזשהו טיט או חרס בתוך השמן, כדי שהנר ידלק יותר זמן. תשימו לב, אם אתה מדליק נר במקום שיש טמפרטורה נוחה, אפילו קרה, אבל לא רוח, אלא רק מקום קר, הנר דולק הרבה יותר זמן, מאשר במקום חם. שים ניסיון, תראה, בערב שבת, אתה מדליק נרות, אם אתה מדליק בשמן, אתה שם שמן בצורה קבועה. בחורף, שמחממים את הבית, יש מזגן או תנורים או הסקה, הנרות שבת נגמרים הרבה יותר מהר מאשר בתקופות שהבית קריר. למה? כיוון שאיך הנר בעצם דולק? מה קורה שם? האש שאנחנו מדליקים אותה, היא לוקחת את השמן, כל פעם טיפה מהשמן, שורפת אותו, מחממת אותו, הופכת אותו לגז. והגז הזה מבעיר את האש, נותן לה כוח בעירה. זאת אומרת, זה תהליך כזה. האש הקודמת שורפת את השמן, הופכת אותו לגז, מנוזל לאוויר, וזה נותן לה כוח והיא דולקת. ככה זה קורה כל הזמן. ובשביל שזה יקרה, היא צריכה לבשל את השמן, לשרוף אותו, לבשל אותו. בשביל לשרוף אותו צריך שיהיה חם. אם החדר הוא קר, אז השריפה היא נעשית בצורה יותר איטית, ואז הנר יכול לדלוק לך הרבה יותר זמן. לפעמים קורה שיש לך מזג אוויר מאוד מסוים, הנר, פתאום אתה מגיע בשבת בבוקר, הנר עדיין דולק. מה קרה, איך זה יכול להיות? כיוון שהטמפרטורה שמרה את זה. אז הם היו עושים, הם מדליקים נר של שמן, שמים בתוכו איזה חתיכת חרס, שאיתה מקררת אותו, ואז הוא היה מאריך יותר. זה מותר, אין איזה בעיה. אמר רב זוטרה, איימן דמיכסי שרגה דמישחה, הוא מגלה נפטה, מי שבא ומכסה נר של שמן, או מגלה למפה כזאת שהיה להם של נפט כעבר, משום בל תשחית, זה נקרא בל תשחית, למה? כי אם הוא מכסה של שמן, אז זה גורם לו שיהיה הרבה חום, ואז הוא דולק מהר, ואם הוא מגלה של נפט, אז גם כן, הנפט הוא דליק הרבה יותר, הוא לא צריך כל זה, אז הוא נשרף הרבה יותר ונגמר, זה נקרא בל תשחית. חמרה וחיה לפום רבנן, היו מוסגים יין, באים לשתות, לפני שהיו שותים, היו אומרים, כמו שאנחנו אומרים לחיים, הם אומרים, חמרה וחיה לפום רבנן, יין וחיים לפיהם של רבנים. אין בו משום דרכי אמורי, מותר, זה בסדר. ותגמר מעשה ברבי עקיבא, שעשה משתה לבנו, רבי עקיבא עשה משתה לבן שלו. ועל כל כוס וכוס שהביא, כל כוס שהוא היה בא ונותן לאנשים לשתות, אמר חמרה וחיה לפום רבנן, חיה וחמרה לפום רבנן ולפום תלמידון. היה אומר, היין הזה יהיה יין וחיים לפי החכמים,
חיים ויין לפי חכמים ולפי תלמידיהם. וזה הגמרא רוצה להוכיח מפה, שאין בזה משום דרכי האמורי, מותר לומר את זה. כן, גם אנחנו היום, שאנחנו שותים יין, אומרים, או שותים איזשהו משקה חריף, אומרים לחיים, כשמתחילים לשתות, מקישים את הכוסות אחת לשנייה, ואומרים לחיים, אין בדבר הזה בעיה. מותר לעשות את זה. יש שומעים שהסיבה שאומרים לחיים, זה מכיוון שפעם, כשהיו רוצים, הם נפגשים כל מיני מלאכים עם אנשים שרוצים להרוג אותם, שמים להם בתוך היין רעל, ונותנים להם לשתות, כך תשתה. הוא לא נעים לו, שותה, הורג את עצמו. אז הנהיגו שמה עושים, כשהוא נותנים את הכוסות, כל אחד היה מוזג לשני, אני מוזג לך, אתה מוזג לי, ושנינו שותים. ככה זה מוכיח שאין פה רעל, אם יהיה פה רעל אני אשתה רעל בעצמי. אז ככה היו עושים, לא סתם היו נותנים מכה בין הכוסות, אלא היו שופכים אחד לתוך השני. מפה בא מנהג שהם מקישים את הכוסות, והיו אומרים לחיים, לחיים, כלומר, השתייה הזו תהיה לחיים ולא חס וחלילה למוות. לכן, בדבר הזה, אין בעיה משום דרכי האמורי. הדרן הלך במה אישה, מחר בעזרת השם, מתחיל פרק כלל גדול.